הלו, בוקר טוב. בוקר טוב. פליקס, מה נשמע? מדבר אלעד מגולן טלקום, מהטלפון, מהאינטרנט. כן. מה נשמע? מה שלומך? בוקר טוב. יש לי קצת בעיות. כן, כן, אני לא מהיר בכלל, לאט לאט עובד. אני בדיוק בשביל זה התקשרתי, מכיוון שאני רואה שאתה גולש המון באתרי הפורנו וכל מיני... הנפח הגלישה שלך הוא מאוד קטן ואני רוצה להגדיל אותו. עכשיו, קודם כל עכשיו אתה, מכיוון שנכנסת על הרבה אתרים ואתרי פורנו, אז אני רואה שהחשבונית שלך כבר עומדת על 1,200 שקל, אז אני רוצה להוזיל לך את זה. כמה? 1,200 שקל, 1,220 ליתר דיוק, כן. ואני רוצה... כי... אמרו לי שזה בלי הגבלה. לא, זה... כן, אבל מכיוון שאתה גולש באתרים חיצוניים, למשל אני רואה פה כניסה לאתרים של פורנו וכל מיני אתרים כאלה, שזה בסדר, גם אני גולש, מקובל, גם אבא שלי גולש. בסדר, אבל לא בסכומים כאלה. כן, כן, אבל מכיוון שהסרטונים האלה הם כבדים, למשל, תלוי גם איזה סרטון אתה צופה, למשל סרטונים שהם קשים וארוכים, אז אתה מבין שהמחיר הוא יותר גבוה. אני לא ידעתי, אמרו לי שזה בלי הגבלה. אני לא ידעתי, לא ראיתי מוציא את זה, אני לא זוכר בקוק לזה, זה סתם, בשביל ככה... כן, כן, אני מבין אותך. 1,200 שקל, מה זה? אני פורש מכם. לא, בוא לא נפרוש, אולי אני יכול להוזיל לך את זה. מה זה להזיל? אני יכול להוריד לך... לא ידעתי על זה בכלל. אני יכול להוריד לך את זה ל-1,100 שקל אם אתה רוצה, אני אעשה לך 100 שקל להנחה, ואני אתן לך חבילה פשוט שתהיה ללא הגבלה אם אתה מעוניין. לא, אל תתן לי שום דבר, אני סוגר את זה בכלל. תשמע, פליקס, ידידי, מופיע לי פה שאתה צפית בסרטונים, למשל יש לי פה סרטון שצפית שהאדם שוכב עם איגואנה, אז זה הרבה יותר כסף, אתה מבין? או סרטונים... אני לא ידעתי, אמרו לי, שאני קניתי טלפון, אמרו לי שזה... יש, פליקס, חשוב לי להעביר לך, שתדע, שיש גם הבדל בסרטונים שאתה צופה. למשל, שאתה צופה בלסביות זה יותר כסף, שאתה צופה בהומואים זה יותר כסף. אני לא צופה לזה, אני לא צריך את זה. הבנתי. בכלל, אני לא בזה. הבנתי. לא בעניין, אני לא צופה שם עם חבר'ה, אנחנו מתתקים, אבל אני לא חשבתי על 1,100 שקל. כן, כן. אני סוגר את כל הסיפור הזה. לא, אז אני יכול להוזיל לך את זה, במקום 1,200 אני אעשה לך את זה ב-1,190 ואנחנו נזכור את הסיפור הזה. לא, אין דבר כזה. תראה, אמרו לי בחנות, איפה אני... אתה רוצה, אני אעביר אותך למנהל שלי, בסדר? הוא יתך פתרון. בחוץ, אמרו לי שזה בלי הגבלה. רק שנייה, פליקס. ינון, אני מעביר לך את השיחה בבקשה. הלו. כן. שלום, פליקס, מה נשמע? שלום. מדבר, כן. מה הבעיה? הבעיה שמתי שאני עשיתי אצלכם את התכנית הזה והכל, אמרו לי שאינטרנט זה בלי הגבלה. כן, האינטרנט הוא לא הגבלה, אבל כאשר אתה נכנס לאתרים חיצוניים, אני רואה למשל שנכנסת פה לאתרי פורנו, אז זה אתרים מאוד יקרים. כן, אני לא ידעתי על זה בכלל. אני יכול להוריד לך את זה, לעשות לך הנחה מאוד משמעותית, במקום 1,200 אתה תשלם 1,195 ונסגור את הסיפור ואני אגדיל לך את נפח החבילה אם אתה רוצה. לא, אני פורש מכם. אמרו לי שזה בלי הגבלה. תראה, זה מחולק אצלי לשניים. בוא נחלק לך את זה. מתוך ה-1,200 שקל שמופיע לי פה, מופיע לי 700 שקל על צפייה של סרטוני סקס עם חיות. אתה מבין? עכשיו, סרטוני סקס עם חיות, למשל עם גמל. אתה צפ... מופיע לי פה, סקס בערבה עם גמל, 75 שקלים. מה פתאום? אין לי דבר כזה. מה אני אקריא דפוק? איזה חיות? אני חיות בכלל לא נגעתי. על מה אתה מדבר? זה לא שלי בכלל. אז אולי זה טעות. אני חיות, אני אפילו... בקרוב אני לא הגעתי לזה. מי אני צריך את החיות? מה קרה לך? מה, אני לא נורמלי? בסדר, אבל זה גמל, אתה יודע, זה לא איזה בהמה, זה גמל, היא חיה נחמדה, בכל זאת מדובר, יש גם עם כלבים, עם פינצ'רים, עם פודלים, זה... לא, איזה שטויות האלה, על מה אתה מדבר? איזה שטויות, איזה פודלים ואיזה פינצ'רים.
אז רגע, אז איזה סרטונים אתה כן צופה? אני מעוניין לדעת, כי מופיע לי... אני אעשה את הסרטונים רגילים. רגע, בלסביות... פליקס, אני רואה פה צפייה בסרטון של סקס עם גמל, ששתי בחורות עליו. מה, אתה צוחק ממני? לא, אני לא צוחק, אני בסך הכל רוצה לעזור לך, לעשות לך הנחה. תראה, אני עושה לי הנחה, אני דורש מכם. אין לי בעיה שתפרוש, אבל בוא תשאל לנו את החוב הזה. יש פה 500 שקל, פליקס, הכל מולי פה. יש פה 500 שקל. 500 שקל על צפייה שאישה יורדת לחמוס. זה נראה לך הגיוני? לא, אני אומר לך, בוא תראה את החמוס, כולה פה משתולל. הנה, אני אקלט לך הקלטה שלך. תראה, אני יכול להוריד לך את זה, לעשות לך הנחה, תבוא תצבע לי את הבית. בסדר, אין בעיה. אז תבוא תצבע לי את הבית ואני הורס עליך הנחה. שתתפוס. ועוד מה אתה עושה צחוק ממני? אני קיבלתי חוב, 1,200 שקל.